למה בפלמני מוסיפים הרבה סויה? בואו אני אראה לכם. אצל השף הבוכרי אין סויה, אבל יש בשר ארגנטינאי. הנה אתם יכולים לראות את הדגל, זה בשר איכותי. עכשיו אני אראה לכם את הבשר מופשר וגם מנטי שאנחנו מכינים במקום. תראו, בשר ארגנטינאי שהוא מופשר, תראו איזה שיוש של בשר, איזה בשר איכותי. זה מה שאנחנו משתמשים. ועם בשר כזה, אז לא צריך תוספות, לא שומן, לא סויה, לא מים, פשוט תבלינים, טעם טוב. וזהו, כשהמרכיבים טובים, התוצאה היא הכי טובה שאפשר לקבל. וזה השף הבוכרי. עכשיו אתם יכולים לראות את הבשר שראיתם מופשר, פה חתור בקוביות עם בצל ותבלינים שלנו, ואנחנו עושים מנטי. הכל ידני, ואני אראה לכם את זה גם אחרי שוק פריזר, שזה הקפאה מהירה. חוץ מהמנטי, בעבודת יד שלנו אנחנו עושים גם סלסה, אנחנו עושים כרוב ממולא, פלפל ממולא, וכל המוצרים האלו אתם יכולים למצוא אותם ברשתות. השף הבוכרי, תמיד, ולא לשכוח, זה כשר.